דנה קייזר מתל אביב רצתה להעניק לבנה האוטיסט חוויית קיץ כמו לכל הילדים. בעירייה תרחו להזכיר לה שבנה אינו ככל הילדים, ולכן הוא אמנם יוכל להירשם לקייטנה העירונית, אך לא יוכל לשחות עם חבריו בבריכה או להשתתף בפעילות שמתבצעת מחוץ למבנה הסגור. רק מאבקה הבלתי מתפשר שלהם שינה את רוע הגזרה. עירי אמרגליק פגשה אותה. רוצה שאני אקח לך את התיק? כשדנה קייזר, אם לילד אוטיסט, החליטה לרשום אותו לקייטנה של עיריית תל אביב, היא לא תיארה לעצמה שתתקל בקשיים מהסוג הזה. הילד שלך יוכל ללכת לקייטנה שאת ביקשת עם סייע, אבל הוא לא יוכל להיכנס לבריכה, והוא לא יוכל לצאת משטח הקייטנה. יש שיעורים? זה סוד. אל תגיד לי זה סוד, כי אם יש שיעורים צריך לעשות אותם. דנה ניסתה לברר במחלקת החינוך של העירייה מדוע הוטלה הגזרה על ילדים עם צרכים מיוחדים המשולבים בחינוך הרגיל. מחשבה עליו מסתובב בבניין השומם הזה, הגדול הזה, כשכל הילדים בספארי, אלה היו שתי מחשבות שהפכו לאט בשעה וחצי הזאת להיות פשוט מחשבות תורדניות. התשובה שקיבלה זה החוק. פניתי באמצעות הפייסבוק לדובר עיריית תל אביב, למערון חולדאי ראש העיר, לסגנית ראש העיר, גברת מיטל לאבי, למועצה לשלום הילד, לקואליציה להורים ילדים צרכים מיוחדים, למבקר המדינה, למבקר העירייה, לכל מי שרק יכולתי לעלות על דעתי. ובשעה 10 בבוקר, למחרת, כבר קיבלתי תשובה שהחוק בוטל. הרבה פעמים בתוך בירוקרטיה אנשים נופלים בין גלגלים. זה לא קשור דווקא לחינוך, לצערי, כשזה בחינוך, זה הכי כואב לנו. אתה רוצה להגיד לי מה אתה רוצה לאכול? האסרטיביות שלהם לצד הסיוע של סגנית ראש העירייה הביאו לפתרון מהיר ופשוט, אבל יש הורים שמתקשים להתמודד עם הגזרות הלא מנומקות של העירייה. אנחנו עזבנו את תל אביב כשהבן שלי היה בן 5, היינו כבר שנתיים אחרי האבחון, ובסופו של דבר הגענו למסקנה שאנחנו לא מוכנים לחיות במלחמה מתמדת מול העירייה ומול הפיקוח. חוץ מהשניצל אתה רוצה גם עוף? לא. רק שניצל פליטים וקטשופ? גם עוף. גם אוף. לתחושתה של דנה, היחס שקיבלה מהאחראים על החינוך בעירייה הוא לא פחות ממעליב. במשפט המחץ היה שכנראה יש לי עוד בעיות, בעצם הדרישות המוגזמות שלי, כמו לראות את החוק הזה בכתב, כנראה יש לי עוד בעיות חוץ מהבן שלי, ושאולי לא כל כך טוב לו שאני אמא שלו. אני מרגישה כמו אישה עמוקה שלא יכולה להתגרש וחייבת לחזור לבעלה כל הזמן, לחטוף עוד מכות. אין לי דרך אחרת לקבל את האישורים לילד שלי, וכל פעם שאני מגיעה לשם אני יוצאת בפוסט טראומה. המכתבים שלה הגיעו לכל הגורמים, וקרוב לוודאי שהם גם ישפיעו על ההתנהלות של המערכת לעתיד לבוא. אני מקווה בכל אופן. גידול ילדים עם צרכים מיוחדים זו משימה לא פשוטה בפני עצמה. בתוך כל מציאות החיים המורכבת הזאת, באמת מה שחסר לנו זה פקידים אטומים?